שלום לכם וברוכים הבאים לעוד פרק של הג'ורנליסט, והפעם אנחנו עם מיכל מור, שהיא מגשרת. מה זה אומר, מיכל? היי, קודם כל שלום. שלום, איזה כיף שלום. שהזמנת אותי. בשמחה. אז אני מגשרת, משפחה וגירושין, אני עוזרת לזוגות לסיים את הקשר הזוגי שלהם בטוב, בהסכמות, לייצר הסכם גירושין שמורכב מכל מה שחשוב לשני האנשים האלה שהם ההורים של הילדים. אבל הם מגיעים אלייך קודם כל כשהם ממש לא מסתדרים, נכון? כאילו יש ביניהם איזה מתח קטן, אפילו גם קצת גדול. זה מאוד משתנה. יש זוגות שמגיעים בשלים, שהחליטו שלא טוב להם להיות ביחד, עדיף להם להיות לחוד, והחליטו לגור ולחיות בנפרד, להיות הורים פעילים, משתפי פעולה לילדים שלהם, והם רק רוצים לייצר הסכמות בטוב, ברוח טובה. בוא נדבר סטטיסטיקה, כמה בין הזוגות שמגיעים, באמת הם כאלה. הרוב לא כאלה, הרוב לא כאלה. נכון. רובם מגיעים עם מתח די גדול. ככל שהמתח יותר גדול, ככה התהליך יותר מורכב, ואז אני צריכה בעצם להשתמש בכישורים נוספים מעולמות אחרים שאני מביאה, של ייעוץ זוגי. נכון, היית בהתחלה מגשרת, ואז אמרת לעצמך, אני אקח על עצמי עוד כמה דברים, עוד כמה כלים, והלכתי ללמוד בכלל ייעוץ זוגי. נכון, הלכתי אחרי לימודי הגישור ללמוד גם תיאום הורי, שזה בעצם גישור, סוג של גישור עבור הורים שהם כבר גרושים, בכל מה שנוגע לילדים שלהם, לתפקוד השוטף, השיתוף פעולה שחסר להם בתור הורים. תני דוגמה לתיאום הורי. תיאום הורי יכול להיות על כל נושא שקשור בילדים. לדוגמה, יש בת מצווה לילדה, ואיך עושים אותה, באיזה צורה, ילד שעולה לכיתה א', לאן לרשום אותו. בקורונה היו המון שיחות על חיסונים. זהו, הרבה מהזוגות, העיקר הוויכוחים שלהם זה בעיקר סביב הילדים, דברים שנוגעים לילדים. האבא מושך לכיוון אחד, האמא מושכת לכיוון שני, ואת בעצם אמורה לגשר בין שניהם, להביא אותה מה שנקרא לנקודת האמצע, לרגע הזה שהם שניהם יסכימו סוף סוף על משהו. נכון. כשבעצם רוב ההסכמות הם לא מבטאות את 100% מהתפיסות והצרכים של כל אחד מההורים. כל אחד צריך להגיע קצת לקראת השני, כדי שהם יצליחו להגיע למשהו שיעבוד להם. מה שנקרא לעשות ויתור. לעשות ויתור, אבל ויתור מושכל, מתוך מטרה מאוד מאוד ברורה. טובת הילד. שאנחנו עושים את זה בשביל הילדים שלנו. עכשיו, אני תמיד אומרת שגם אם 70-80% מהרצונות שלי והעמדות שלי והצרכים שלי יתבטאו, אני בסדר עם זה. זאת אומרת, אם אני מצליחה להגיע להסכמה, עם בן הזוג לשעבר שלי, שההסכמה הזאת לא מבטאת את כל מה שחלמתי שיקרה, אבל הוא בסדר, הוא יכול לחיות עם זה בשלום, ואני יכולה לחיות עם זה בשלום, אז אנחנו חיים בשלום. לעומת האופציה שכל אחד נאחז בכל מה שחשוב לו, ובעמדות שלו. אז אני דווקא רוצה לקחת לך לנקודה הזו, שבאים אלייך זוגות, שהפער ביניהם הוא כל כך רחוק, ויש ביניהם טינה וכעס מאוד מאוד גדול, ואיפה מגיעה מיכל הקטנה, מה שנקרא, ועושה חגיגה מכל הסיפור הזה, ומביאה את שניהם בסופו של דבר לעשות את מה שאת מדברת עליו, שזה בעצם קצת ויתור. נכון. באילו כלים את משתמשת? אז קודם כל, תראה, מיכל נכנסת לתמונה, כמו מלווה את הזוג. אני לא מובילה אותם לקבל איזושהי החלטה שהיא נראית לי נכונה יותר או פחות. אני עוזרת להם להגיע למה שטוב להם. אני עוברת משיח על רצונות, עמדות, לשיח של צרכים. ובעצם אנחנו רואים מה הצורך האמיתי של כל אחד מההורים. לפעמים הצורך הוא לא העניין שלגביו הם באו לשיח הזה, אלא צורך רגשי שלא נענה. איזשהו צורך אולי לפעמים להעניש אחד את השני, כשהענישה הזאת פוגעת אולי בהורה, אבל בוודאי בילד. ואז אנחנו מפרקים בעצם את מה עומד מאחורי העמדות האלה. וכשאת מגיעה למצב שבו את נפגשת עם הזוג, אבל אחד מהצדדים לא ממש משתף איתך פעולה, האם הקשר ביניכם מסתיים, או שאת אומרת בוא ניתן לזה עוד צ'אנס? כמה צ'אנסים את נותנת לאחד מהזוגות שלא מוכן לשתף פעולה עם המגשרת מיכל? אז כיוון שמבחינתי ערך המשפחה הוא ערך מאוד גבוה, וגם משפחה שהיא נפרדת, ההורים נפרדים, היא משפחה שמשתנה, היא נשארת משפחה, זה הורים וילדים, לא משנה מה. לילדים האלה יש... סטרים אטאץ', יש פה קשר, לא משנה איך. לילדים האלה יש את אותם סבא וסבתא, משני הצדדים של ההורים של המשפחה שלהם. יש להם את אותם הורים, ההורים גרים בבתים אחרים, מנהלים אורחות חיים אחרות. ונספר למאזינים שאת בעצמך
גרושה, נכון? עם שני ילדים. נכון. ואת אמרת שתהליך הגישור שלך לא היה מוצלח, ובגלל זה הלך ללמוד גישור. נכון. זה מה שהביא אותך בעצם ללמוד את מה שאת עושה היום. אני לא הכרתי, נכון. בעצם הייתי שותפה בחברת השמה בתעשייה, השמת בכירים ומהנדסים. בכלל העולם של הגישור לא היה מוכר לי, עד שנאלצתי בעצם לגשת לגישור בעצמי. אני ואב ילדיי החלטנו להיפרד, ואז ניגשנו לגישור. לא הכרתי בכלל את הפרקטיקה הזו, רק הבנתי שמוטב לנו להיות בתהליך גישורי, ולא תהליך של מאבקים ומלחמות, וזה היה נראה לי הכי הגיוני. גם היום זה נראה לי הכי הגיוני. רק שבאמת בתהליך הגישור שאני עברתי, הבנתי תוך כדי תהליך שאני בטוחה שאפשר לעשות אותו טוב יותר, והתאהבתי בפוטנציאל של התהליך הזה. באמת מיד אחרי שסיימתי את התהליך שלי האישי, התפניתי ללכת ללמוד את העולם הזה, שהוא עולם מופלא, עולם שלם, עולם גאוני. אפילו יש כמה מהאנשים ששוחחתי איתם שדי צוחקים עלייך, כי הם אומרים מי שמגיע למיכל לא מתגרש. אז מה תפקידה של מגשרת אם לא לדאוג לגירושים נעימים ונחמדים? את בעצם גורמת להם לא להגיע בכלל למצב הזה, לא? אז בתחילת הדרך די נבלתי מהעניין שמגיעים אליי להתגרש ונשארים ביחד. זאת אומרת שזה נהדר. זוגות שבאים להתגרש ונשארים ביחד, המשפחה נשארת שלמה והמבנה שלה לא מתערער. וזה נהדר, הרגשתי מוזר. באים אליי לאיזשהו תהליך, והם עוברים תהליך אחר לגמרי, שאני אפילו לא עברתי שום הכשרה לגביו. לא ידעתי מה אני עושה, רק ראיתי שזה פשוט קורה. מה, הם מגיעים אליך לשיחה, ותוך כדי מבינים, רגע, זה יותר מדי פרוצדורות כדי להתגרש, יותר מדי ויתורים כלכליים, יותר מדי ויתורים אישיים, בוא נשאר כבר ביחד, ושכל אחד, לא יודע מה, תראה, אולי יעשה דברים מהצד. בעולם הגישור זאת גם טקטיקה. בסדר? זאת אומרת שזוגות שמגיעים להתגרש, לפעמים קולטים מה זה אומר להתגרש, ואנחנו עושים את כל התהליך, באמת, עד שלב כתיבת ההסכם, ומבינים מה המשמעויות, מה המשמעויות של ההפרדה, גם רכושית, גם הממונית, גם הזמן שלנו עם הילדים. לא ללכת לישון בלילה, בלי לראות את הילדים שלנו כל לילה, לתת להם נשיקת לילה טוב, או לא לקום איתם בבוקר. זה כחופשה, כקוריוז, זה נחמד, אבל כשהורים מתגרשים, זה אחד הדברים הכי איומים שהם צריכים להתרגל אליהם. אחר כך זה כבר באמת עובר להיות משהו שהוא שגרתי ומתרגלים, ואפילו אפשר ליהנות מהזמן זה, יש אנשים שאומרים, דברים שאני דיברתי, דברים גרושים אמרו, שברגע שהם התגרשו, פתאום היה להם יותר זמן לילדים, פתאום הם הרגישו אבות יותר טובים. נכון. כי מה, ההפרדה הזאת, מה היא עושה בעצם? קודם כל, היא מאלצת את כל ההורים להיות הכל עבור הילדים, בזמן שהילדים איתם. כלומר, אם אחד ההורים היה הורה שיותר היה מחוץ לבית ופרנס, והיה עסוק להתפתח ולפתח את הקריירה, שזה בסדר גמור. והשני נשאר מאחור. הצד השני, הוא נשאר מאחור מתוך הגדרה שזה מה שנכון למשפחה. זאת אומרת, מתוך בחירה זוגית, משפחתית. היום כשמפרקים, לצד הזה שלא התפתח, חסר בדרך כלל איזושהי הכנסה כדי להצליח להחזיק את הבית לבד, ולצד השני חסרות גם המיומנויות של מה קורה עם הילדים האלה. אני מכיר אותם בערך, אבל לא תפעלתי את ההורות מאלף עד תף בעולם. לא הייתי הורה מתפקד. הייתי מתפקד בדרכי, במינונים שהתאימו לנו כמשפחה. והיום כל הורה, אתה יודע, אני רואה אנשים שאומרים לי, אני אפילו לא יודע איך מפעילים את המכונת כביסה. בסדר? איך אני אעשה את זה? אז אני אומרת, מה אתה עושה בחיים? נראה לי שמכונת כביסה תצליח ללמוד להפעיל. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו גם מנרמלים טיפה את העניין הזה, ולומדים איך... אבל אולי גם זה בגלל אני לוקח את הצד של האבות, כי אני הצד הגברי פה, אולי הקטע שלפעמים הגעגוע משחק תפקיד. זאת אומרת, אני צריך להתגעגע למשהו כדי להבין כמה הוא חסר לי. ולפעמים זה נגיד, האבות לא גרים עם הילדים באותו בית, ביחד עם האמא, ואז הם רואים אותם אחרי זה, אחר הצהריים, או כל שבת שנייה, ואז הגעגוע הזה יוצר איזושהי ציפייה, יוצר איזושהי הרגשה של ערגה, של כיסוף, למשהו שהיה שלך ועכשיו הוא כבר לא. ובאמת... ואולי אתה מוציא מעצמך יותר כדי לרצות, או כדי לגרום לעצמך להיות הכי טוב שאתה יכול. זה גם מהמקום הזה, אני מסכימה. זאת אומרת, אנשים שרואים את הילדים פחות זמן, הזמן פרוס על פחות ימים בשבוע, הם רוצים שהימים האלה יהיו ימים טובים, מלאים, שאנחנו נהיה נוכחים,
שנרגיש את הילדים. מה שלא קרה ביום-יום כשהם היו נשואים, כי הוא היה בעבודה המון. נכון, זה לא קרה, כי היה איזון אחר בתוך הבית, שהיה את הצד השני. בדרך כלל אלה האימהות, אבל זה גם יכול להיות הפוך. הוא גם ויתר איפשהו, כי הוא אמר, אם היא לוקחת את הצד הזה, אז אני כבר אין לי מקום בדבר הזה, אז אני אלך הצידה. אני אלך לתפקיד של המפרנס, תפקיד שנמצא מחוץ הבית, תפקיד שדואג לכלכלת המשפחה, ולא הצד, איך אומרים? האימהי. נכון. תראה, רוב המשפחות שאני מכירה, אלה משפחות כאלה שיש הגדרה מאוד ברורה בתוך המשפחה. זה סוג של כמו הסכם זוגי כזה, שהוא לא כתוב, לא נכתב מעולם. שזוגות מחליטים שאחד יותר פעיל בבית, אחד יותר פעיל בחוץ, וזה בסדר גמור וזה מסתדר, ואז פתאום אני צריך להיות פעיל גם וגם וגם וגם. ואז מקדשים, באמת הורים מקדשים את הזמן שיש להם עם הילדים. ומודיעים לבוס שזה כבר לא הולך להיות ישיבות כל השבוע עד 8 בערב, כי היום זה היום שלי עם הילדים. וההורים מתחילים פתאום, כשהם נפרדים, הם מתחילים לסגל זמני איכות מדהימים עם הילדים, ואתה צודק בזה שיש דברים טובים שקורים. זאת אומרת, ההפרדה הזאת יכולה להיות גם טובה בהמון מקרים. יש אנשים שמדברים איתי על זה שהגירושים שנראו להם כדבר הכי נורא בעולם, גילו שזה הדבר הכי טוב שקרה להם. גם ברמה האישית, התפתחותית, וגם ברמה ההורית. עכשיו, אני לא מעודדת פרידות וגירושים, שזה לא ישתמע. כן, שלא יישמע פה מהשיחה בינינו. לא, אני רק אומרת שבאמת לא תמיד זה שחור ולבן, ולא תמיד זה כל כך נורא. ולפעמים, גם לילדים מוטב שההורים שלא מסתדרים ביניהם, ויש מתח כל כך גבוה, ויש מריבות, ולפעמים הרמת קול, גם לילדים מוטב לפעמים להגיד, זאת אומרת, גם לילדים מוטב לפעמים שההורים לא ביחד. אני זוכרת שכשההורים שלי התגרשו, אגב, אני בת להורים גרושים, כשההורים שלי התגרשו, והם סיפרו לנו שהם מתגרשים, לי ולשלוש אחיותיי, כל מה שעבר לי בראש זה, והייתי מתבגרת, ואמרתי, כמה זמן זה לקח להם? סוף סוף. כן. ומה חיבר ביניהם? עוד לא הבנתי. זאת אומרת שמבחינתי זה היה נכון, זה היה טוב, ואגב, עוד הערה חשובה בנושא הזה, שלפעמים ההורים מעדיפים לחכות שהילדים יגדלו, כדי שיוכלו להיפרד, בלי שיפעילו, ייצרו איזשהו נזק. עוברים שעות וימים ודקות שבהם אתה לא מרגיש אתה. אז זה זמן שהולך לאיבוד ולא חוזר. אתה מדבר על ההורה. כן, לא מדבר כרגע לילדים. נכון. מדבר עכשיו על ההורים. בוודאי, ההורים שממתינים, שמים את החיים שלהם על המתנה, הם גם גורמים לעצמם נזק, גם למי שחי איתם. כי בעצם זה לא שזו החלטה מושכלת, אוקיי, אנחנו עכשיו לא מסתדרים, בוא נחכה 5 שנים ואז נתגרש, בסדר? זה לא קורה. כי אנשים עוברים איזשהם תהליכים עם עצמם. אבל יש כאלה אנשים שעושים את זה, כן, בדרך כלל זה לא מתוקשר ככה, אחד עם השני, אחד מול השני. כי כשמישהו לא רוצה לחיות איתך, אתה כבר לפעמים מחליט בעצמך שאתה גם לא מעוניין לחיות איתו. אבל בדרך כלל התהליכים האלה נעשים ככה באופן אישי, כל אחד לעצמו, שאומרים, לא טוב לי, אבל אני אחכה שילדים יגדלו, ואז אנחנו נעשה את המהלך הזה של הפרידה. ואני אומרת שזה לא טוב. כי ככל שהילדים גדלים ומגיעים לגיל ההתבגרות, הם גם ככה עסוקים בכל כך הרבה שאלות לגבי עצמם, והשינויים שהם עוברים, והגופניים, והחברתיים, והמקום שלנו בעולם. וככל שהילדים צעירים יותר, הם מקבלים את הפרידה כעובדה, כאקסיומה. כמין התנהלות חדשה שאנחנו מסתגלים לתוכה בתור ילדים, זה הרבה יותר פשוט, בתור צעירים. ולכן אנחנו ממליצים באופן גורף, שאם מחליטים שלא מצליחים יותר להישאר ביחד, עשינו את הכל, הלכנו לייעוץ זוגי, בדקנו, החלטנו שלא, פשוט לשחרר. אל תחכו עם זה. אל תחכו שילדים יגדלו. זאת לא הסיבה הנכונה להישאר. בדיוק. בואי, בדקות שנשארו לנו, נשוחח על הרגע שבו מגיעים אלייך לקליניקה, יושבים על הספות, את יושבת מולם, ומה הדבר הראשון שאת אומרת להם? עם איזה משפט? מה המשפט פתיחה? כשהם באים לגישור או לייעוץ זוגי? אתם באים לפה הרבה? מה המשפט פתיחה של מגשרת? מה היא אומרת שמגיעים? קודם כל חשוב לי להבין לאיזה צורך הם באו. האם הם באו לצורך פרידה, לצורך שימור ושדרוג הזוגיות? זה מאוד חשוב לדעת. ובהמון מקרים, בצד אחד, ממקום של אני לא מבין בכלל למה רוצים להיפרד ממני. והצד השני, שמרגיש שאני לא יכול יותר לנשום ביחד תחת אותה קורת גג. זאת אומרת שבהמון מקרים מגיעים אליי זוגות שהצרכים והרצונות והמשאלת לב שלהם שונים. יש אבל איזה נקודת על חזור שאחריה כבר אי אפשר לחזור להיות הזוג שהיינו? זאת אומרת, הרי כל זוג התחיל מאהבה מאוד גדולה. נכון? מחיזור רומנטי, מטיול לחול, מזה שאימצנו חתול, יצא לי גם חרוז. נכון. אבל יש איזה משהו מחבר שחיבר את שניהם מלכתחילה.
האם הם מצליחים להגיע בתהליך הגישור שלך לאותה נקודה, לאותו רגע שבו הם הרגישו את הרגש הזה, או שיש איזו נקודת על חזור שאחריה כבר אי אפשר להחזיר את הגלגל לאחור? אז אתה מדבר על ייעוץ זוגי ולא גישור. כן, אבל נכון? כן, אבל זה גם קשור לגישור. תראה, אני רואה את האבולוציה שאנשים עוברים מהרגע שבו הם הכירו, והיו זוג חמוד כזה שחלם על חיים זוגיים עד שמזדקנים ביחד וכו'. כן, משפחה, כן, כלב, חתול. גם אני הייתי כזו, כן? כן. עם החלום הזה של הנכדים יבואו אלינו כן, הביתה. כולנו ראינו דיסני בעבר, כן, אז כולנו רדופי סרטי דיסני, כן. כן, כן, כן. אז החיים הם לא דיסנילנד. ממש ככה. לגמרי. ובאמת, כן, באמת החיים הם לא דיסנילנד. וזוגות שמגיעים עם קילומטראז' מטורף עם החיים, הם פתאום הורים, ופתאום הם משתנים, מתפתחים. נפתח פער ביניהם גם. הם לא אותם זוג חמוד שחלמו את אותו חלום. החלום משתנה, נכון. הם משתנים. אז אנחנו בתהליך ייעוץ זוגי לא מנסים להחזיר את הגלגל אחורה. אני לא חושבת שזה אפשרי, אין מה לנסות, אבל אנחנו פשוט צריכים ליצור משהו חדש שיעבוד להם. שיעבוד להם למי שהם היום. עם הפערים שקיימים להם היום. ליצור משהו שיעבוד יותר טוב, כי עובדה שהם הגיעו כשלא עבד להם. אז אנחנו לא רוצים לחזור למה שהיה, אנחנו גם לא מנסים לשחזר מה שהיה, כי הם לא אותם אנשים שהם היו. אנחנו רוצים ליצור משהו חדש, רלוונטי, שעובד להם, ולכל המשפחה, לצרכים של המשפחה שנוצרו, גם בייעוץ זוגי, ובגישור זה פשוט עובד על הצרכים האמיתיים. אנחנו פשוט מחפשים מה כל אחד צריך ומה הילדים צריכים. הבנתי. טוב, אז מיכל מור, תודה רבה שהגעת לתוכנית שלנו. החכמתי מאוד מהדברים, אני מקווה שאני לא אגיע אלייך, אבל אני ממליץ להרבה מאוד אנשים אחרים כן להגיע אליה. מיכל היא מדהימה, והיא אשת שיחה מרתקת, ובלי שום קשר, היא יודעת לעשות את העבודה. מיכל. תודה רבה, רועי. איזה כיף. כיף היה לפגוש אותך להתראות. ביי ביי.